להתראות. עוד עניין ספורטיבי, כן? היום נערך מרוץ בית לחם ירושלים, והשנה בפעם הראשונה לצד מאות צליינים איטלקים ופלסטינים עמדו בקו הזינוק שבכנסיית המולד גם אצנים ישראלים. הנה הכתבה של דניאל אופיר. במרוץ הזה לא תמצאו אצנים גדולים או אנשי ברזל עמידים במיוחד, אבל תוכלו לפגוש הרבה שאיפה לשלום, אופטימיות וגם לא מעט אומץ. We are a message of peace that can run through the country. It will be great to be friends with Israel and have peace in Palestine. את זה צריך, לא את מה שאולי יראו היום בסילבן, את זה צריך. כמה מאות צליינים איטלקים, עשרות פלסטינים ו5 ישראלים אמיצים עשו הבוקר את הדרך הבלתי אפשרית על פי רוב מכנסיית המולד בבית לחם לתוך ירושלים. השנה לא ויתרו האצנים הישראלים על ההזנקה המשותפת בתוככי השטח הפלסטיני. עד עכשיו הצטרפנו אליהם בשנים קודמות מהמחסום 300 עד עיר העתיקה. הפעם הציעו לנו מבית לחם. אני לא יכולתי לעמוד לפני הפיתוי לבוא ולהצטרף אליהם מפה ועד לעיר העתיקה. הגענו לפה, ראינו את היחידה המיוחדת של המשטרה שלהם, איך הם סגרו עלינו, איך הביאו אותנו. פשוט הרגשה טובה, הרגשה נוחה. אנחנו מקלים הרבה על האוכלוסייה, כי בסוף אנחנו יודעים שזה הגשר לשלום, לראות שאפשר להיכנס לישראל וגם אפשר להיכנס לבית לחם. האירוע נערך בחסות משרד התיירות הישראלי, מטרתו לקדם את הצליינות בארץ הקודש. לפלסטינים זו הזדמנות להזכיר שהמציאות עדיין רחוקה מלהיות אידיליה. Every day we have to make permissions and we have to do many things just to pass to go to Jerusalem. Right. This is not a normal situation. No. המציאות המדינית היא מציאות מסוימת. אנחנו יוצרים, בעקבות הצליינות, אנחנו יוצרים מציאות חדשה וטובה. בתום המרוץ חזרו החיים למסלולם הנפרד, המציאות נותרה כשהייתה, אבל בעבור המשתתפים אלה היו עוד כמה צעדים בדרך הארוכה לשלום. הם נראו הולכים שם, מה? אל תהיה קטנוני. לא, הרוץ. זה למען השלום.